דן שפטן, כיף לראות אותך שוב. דן, כבר תקופה ארוכה שאנחנו עושים את הפודקאסט הזה ביחד. לפעמים כשאנחנו מדברים אתה נשמע כמו איש ימין, ולפעמים כמו איש שמאל. ימנים חושבים שאתה שלהם, שמאלנים חושבים שאתה שלהם, ואני שמעתי אותך אומר שאתה מפאיניק. ולמיטב ידיעתי, המפלגה הזאת כבר לא באמת קיימת. כל זה מוביל אותי לשאלה של היום. מי אתה, דן שפטן? אני אנסה להסביר. קודם כל, אני עדיין מפאיניק, במובן הזה שמי שמכיר את ההיסטוריה של מפא"י יודע, שמצד אחד היא הייתה מאוד נאמנה, מאוד דבקה, בלא פשרות בשום פנים ואופן, בשניים, שלושה עניינים חיוניים של התקומה הלאומית של מדינת ישראל, ומצד שני היא הבינה את הצורך בגמישות בכל מיני תחומים אחרים. והשילוב הזה של גמישות ודבקות, של לזהות את הדברים שבלעדיהם אי אפשר, ולהיות גמיש איפה שאפשר, ולהיות קשוח איפה שחייבים. להשתמש בכוח כאשר אין ברירה, ולהשתמש בדיפלומטיה ולוותר כאשר הוויתור בנושאים משניים משרת בעצם את הדבקות בנושאים העיקריים. הדבקות של מפא"י או של המפא"יניקיות, כן? במרכיב הקונסטרוקטיבי של הציונות. אנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות בה. אנחנו לא באנו כדי לדכא את האויבים הערבים, ולא באנו לשחרר כל קבר שייח אפשרי במזרח התיכון, ולא באנו כדי להשיב את עטרת שלמה ליושנה ולבנות את בית המקדש. אנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות בה. הדבר המכריע הוא לא גאולת הארץ, אלא גאולת העם. עכשיו, את גאולת העם אפשר להשיג רק בארץ. לשם כך צריך גם לגאול חלק מהארץ. אבל יש מקומות שנורא היינו רוצים שיהיו ריקים, ואז אנחנו נוכל לבוא ולהתיישב בהם, אבל הם לא ריקים, וצריך להבין את המשמעות של העניין הזה, וצריך גם להבין שלפעמים אין לנו מענה טוב לבעיות מן הסוג הזה. זה סוג הדברים שאנשים כמו בן גוריון ידעו לעסוק בהם. בן גוריון היה מאוד נחרץ בכמה עניינים קריטיים, ובן גוריון בסופו של דבר עשה את הפשרה הגדולה ביותר שהייתה אי פעם בהיסטוריה הציונית, וזה בסוף המלחמה ב-1948, יותר נכון ב-49, כאשר אחרי שמצרים יצאה מהמלחמה, ולישראל היה מספיק כוח להשתלט על יהודה ושומרון וירושלים, בן גוריון מנע את זה, אגב, בין היתר על ידי שקרים ומניפולציות, מנע את זה, משום שהוא הבין שהקמת מדינה יהודית עם רוב ערבי תסכל את הרעיון הבסיסי של הציונות. אנחנו רצינו להקים כאן מדינה יהודית ודמוקרטית, שתהיה יהודית מבחינת זהותה, מבחינת הרכב האוכלוסייה שלה, ותהיה ליברלית, פתוחה, פלורליסטית, באופן שיהודים ירצו לבוא אליה. היהודים לא יבואו לחיות בדיקטטורה, היהודים לא יבואו לחיות במדינה משיחיסטית, הם יבואו לחיות במדינה שתשלב את הדבקות בצורך להקים מדינה יהודית, גם לנוכח התנגדות ערבית מאוד מאוד קשה, עם היכולת להתפשר עם אותם גורמים בעולם הערבי שאפשר להתפשר איתם, ואפשר לדבר איתם, ואפשר להגיע איתם להסדר ששני הצדדים יכולים לחיות איתו. במובן הזה אני מפא"יניקי. עכשיו, אני רוצה לומר משהו על החברה הישראלית. אני חושב שרובה הגדול נמצא במרכז הבמה הפוליטית. הוא לא נמצא בקפלן, זה פרויקט של כמה עשרות אלפי בני אדם, שיש להם זכות לבוא ולשדר את הסיסמאות המאוד קליטות שלהם, חלק גדול מהם קופירייטרים, והם עושים סיסמאות מאוד יפות. אני גם חושב שהרוב הגדול של החברה הישראלית, לרבות מצביעי הליכוד, לא נמצא לא עם הפרזיטים הדתיים ולא עם הגורמים, עם הניחוח הפשיסטי של בן גביר ולא עם המשיחיזם של סמוטריץ', אלא רובם הגדול רוצים להבטיח את ביטחונה של מדינת ישראל, רוצים להיות מאוד נחרצים מול האויבים שלה, אבל אני רוצה להזכיר שזאת גם המפלגה שהעומד בראשה קיבל את הנסיגה מסיני ואת השלום ממצרים, ורבים
מאנשיה מוכנים גם לעסוק בפשרות בכל מיני תחומים. כלומר, הרוב הגדול של הציבור הישראלי לא נמצא, לא בקוטב הימין ולא בקוטב השמאל. אני חושב גם שהפרוגרסיביזם בישראל, אותו מרכיב שאני רואה אותו כאויב הציביליזציה המערבית, ביצע התאבדות אלקטורלית. אין לנו יותר מרץ מהסוג שהיה לנו בימי זהבה גלאון, אם אנחנו מסתכלים על המנהיגות של יאיר גולן, זה דבר שונה לחלוטין. כן מסכים, לא מסכים. יש תחומים שונים שבהם אני יכול כן להסכים או לא להסכים לעמדותיו, אבל כבר אין בזה את התפיסה העקרונית שאומרת היהודים תמיד אשמים, שהיה לפרוגרסיביזם הישראלי. היום יש קאט סביב עיתון הארץ, ויש כמה אנשים שמתבטאים, ויש להם בולטות בתקשורת, באקדמיה, אבל גם זה בשוליים. אני חושב שזה לא הזרם המוביל. ואני חושב שעתידה של מדינת ישראל תלוי באותו חלק מכריע של החברה הישראלית שנמצא במרכז הבמה הפוליטית, שגם הוא רוצה בכמה עניינים מכריעים לעמוד גם כנגד כל העולם. גם כאשר כל העולם המערבי, שלא לדבר על העולם השלישי או על מדינות ערב או על מדינות ברבריות בכל מיני מדינות בעולם, אלא לעמוד על כמה דברים גם אם אנחנו מבודדים בתחום הזה, והציבור הישראלי מוכן לעמוד שם, אבל גם בעת ובעונה אחת להתפשר במקום שהפשרה נראית סבירה, ובעיקר להתמקד במרכיבים הקונסטרוקטיביים של לבנות חברה יותר איתנה וכלכלה יותר חזקה ותרבות יותר פלורליסטית וצבא יותר חזק ורפואה יותר מתקדמת ומדע יותר חדשני. בשביל זה אנחנו קמים בבוקר, אנחנו לא פלסטינאים. בשביל זה אנחנו קמים בבוקר, אנחנו לא קמים בשביל להרוג את האויבים שלנו, כשאין ברירה הורגים את האויבים שלנו. השילוב הזה אני קורא לו מרכז. עכשיו, אתה יכול לפעמים לתמוך במדיניות של איש של הימין, אפילו אם אתה מאוד מתנגד לחלקים מעמדותיו ולחלקים ממהלכיו. אני למשל חושב שחלק גדול של ההחלטות של נתניהו במלחמה הזאת היו נכונות. ההחלטות היו נכונות, ואני חושב שאם הוא היה שומע לעצות המאוד חסרות אחריות להפסיק את המלחמה בפברואר 24, ישראל הייתה מובסת במלחמה הזאת, וטוב שהמשכנו ללבנון, וטוב שהמשכנו לסוריה, וטוב שהמשכנו לאיראן, וטוב שעניין החטופים היה מרכיב חשוב, אבל לא השיקול העליון במערכת השיקולים של מדינת ישראל, ואני תומך בחלק גדול מהחלטותיו. אני רוצה גם להזכיר שלצד כל מיני דברים שאני מאוד לא מקבל אצל נתניהו, הוא הביא לנו את הסכמי אברהם, ושונאי טראמפ ושונאי נתניהו צריכים להכיר בעובדה שבעניינים מסוימים הוא הביא גם דברים נכונים. מצד שני הוא הקים את הממשלה שהיא לפי דעתי הגרועה ביותר בתולדות מדינת ישראל, עם המרכיבים הפרזיטיים, הפשיסטים והמשיחיסטים שנמצאים בתוכה, ועם הרמה הנמוכה של חלק גדול מאוד מן השרים שלה ושל הנציגים שלה. אבל צריך לראות את הדברים האלה, לא מחנה אחד הוא צודק וטהור, ומחנה שני הוא בחורי שטן. אני אתן אולי דוגמה מנושא שלכאורה קורע את החברה הישראלית. אני חושב שיש לנו רדיקלים משני הצדדים שהם מסוכנים. יש לנו את הרדיקלים של בית המשפט העליון, הפרקליטות והיועמ"שים, לבין הרדיקלים בתוך הממשלה, וכולם רוצים השתלטות עוינת על מדינת ישראל, ויש לנו תהליך שהתחיל כבר עם השופט ברק של השתלטות עוינת על מדינת ישראל, בזה שהמילה האחרונה בכל נושא הם שופטי בג"ץ, וכאילו יכולים הפוליטיקאים לשחק במה שהם רוצים, אבל ההכרעה תהיה של שופטים. יכולים נציגי הציבור להיבחר איך שהם רוצים, אבל השופטים בסופו של דבר יחליטו. זה בעיניי דבר בלתי נסבל. והמעמד המאוד דרמטי של היועץ המשפטי לממשלה, שצריך לפצל את המהלך הזה, זה מצד אחד.
מצד שני, התפיסה של יריב לוין, של רוטמן, שבעצם רוצה להשליט את הגורם שזכה לאמון הציבור על 100% של ההחלטות, בלי ריסונים ובלי בלמים. ואני חושב שאלה ואלה צריך לדאוג שהם לא ישיגו את מבוקשם. אם לא יהיה לנו מצב שגם הקוטב המאוד רדיקלי שבתוך הממשלה וגם הקוטב המאוד רדיקלי במערכת המשפטית, אם הם לא יהיו מתוסכלים, מצבה של מדינת ישראל יהיה מסוכן. אבל אני בכלל רגוע, כי אני חושב שהרוב הגדול של הציבור הישראלי, אחרי שיחלוף העניין של הבחירות, שבה כל אחד ינסה להציג את השני בתור אויב קיצוני, אנחנו נגיע לפשרה סבירה, שמצד אחד תאפשר לבית המשפט לעשות בקרה על החלטות, מצד שני לא תיתן לו את המילה האחרונה ולא תיתן לו את המצב שבו הוא יכול להכתיב את רצונו על מדינת ישראל. מדינת ישראל היא לא פרויקט משפטני, היא פרויקט דמוקרטי של העם היהודי, ומצד שני לא צריך לתת לשום ממשלה, וצריך לזכור, ממשלות יכולות להיות מהצד הזה או מהצד השני, לא צריך לתת לשום ממשלה מונופול על כל ההכרעות בלי שתהיה איזושהי בקרה של גורם שיש לו ראייה עם פרספקטיבה אחרת. ואני רגוע שהרדיקלים משם והרדיקלים מפה ייכשלו בסופו של דבר. משום שהחברה הישראלית לא תיתן לרדיקליזם הזה לשלוט בה. המתח הזה לפי דעתי מלובה בעיקר על ידי אלה שיש להם עניין לייחד את הצד שלהם. כל אחד מציג את עצמו כצדיק, כל אחד מציג את השני כאויב הדמוקרטיה, ובסופו של דבר, תראו, יש החלטה נורא פשוטה על השאלה, מה מאיים על הדמוקרטיה? תלוי מי נמצא בשלטון. מי שלא נמצא בשלטון אומר שזה איום על הדמוקרטיה, שהוא לא בשלטון. וזה נכון בכל שלטון. עכשיו, האם יכול להיות שבמדינת ישראל יהיו גם תהליכים שבאמת יקעקעו את הדמוקרטיה? עקרונית כן, אבל אני לא רואה אותם באופק. אני לא רואה במדינת ישראל מצב שבו באמת יכול להתמסד מצב בלתי דמוקרטי. האם יש ניסיונות ליצור מצבים בלתי דמוקרטיים? בוודאי, בוודאי. אבל האם זה יכול להתמסד לאורך זמן? אני לא רואה את האפשרות הזאת. לסיכום הייתי אומר כך, אני איש מרכז במובן הזה, שבעצם כל דבר טוב שבא אי פעם למין האנושי, בא אולי מרעיונות שהתחילו בצורה רדיקלית, אבל אחר כך התפשרו עם המציאות והפכו ליותר מתונים, משום שגם אם יש לך רעיון מאוד נכון לגבי מה טוב, ואתה רוצה להביא למקסימליזציה שלו, בסופו של דבר אתה צריך להביא לאופטימיזציה, לא למקסימליזציה של רעיון טוב אחד, אלא לאופטימיזציה של כל הדברים הטובים, או רוב הדברים הטובים שאתה רוצה לקדם אותם. אני אתן דוגמה מחיי היומיום שכל אחד מאיתנו מכיר. האם כולנו רוצים פרטיות? כן. האם יש מקום שבו אתה מוותר לחלוטין על הפרטיות שלך? אתה מרשה לאנשים לחטט לא רק במזוודות שלך, אלא גם בגופך. כן, בשדה התעופה. ואתה אומר, כאן ביטחון יותר חשוב. ואתה אומר, ביטחון זה דבר חשוב, וכאן הוא הכי חשוב, אבל אצלי בבית אני רוצה פרטיות, גם אם זה על חשבון ביטחון, גם אם היו מוכיחים לי שנוכחות של המשטרה בכל אחת מן הדירות במדינת ישראל תוריד את רמת הגנבות והפריצות לבתים, הייתי אומר, לא רוצה את זה, אני מוכן לשלם את המחיר של פחות ביטחון בשביל יותר פרטיות במקום כמו בבית. בעוד שאני רוצה יותר ביטחון ופחות פרטיות בשדה התעופה בגלל גודל הסכנה. וכך זה נכון בכל דבר. כל זכויות האדם של הפרט צריכות להישפט גם לשאלה האם לקולקטיב יהיה מספיק ביטחון כדי להבטיח גם את הזכויות של הפרט. כל השאלות הגדולות של ביטחון הציבור צריך לשאול את עצמך האם זה לא יותר מדי על חשבון זכויותיו של הפרט. ולכן גם אם אתה רדיקל במובן שבו אתה רוצה לקדם רעיון טוב שאני תומך בו,
יש גם רעיונות אחרים טובים שאני רוצה לתמוך בהם, ואני רוצה את האיזון הנכון בין הרעיונות האלה. וזה ליבתה של המערכת הדמוקרטית. הדיון הציבורי על השאלה איפה זה יותר חשוב, איפה זה יותר חשוב, איפה צריך לעשות פשרות בכיוון אחד כדי לחזק מרכיבים של הקוטב השני, ואתה צריך לקיים את הדיון הזה בתוך המרכז בין אנשים שמבינים שגם האנשים הכי הגונים בקוטב הפוליטי האחד, וגם האנשים הכי הגונים בקוטב הפוליטי השני, רואים רק חלק מהתמונה. וברגע שאתה מנסה לצרף את כל המרכיבים האלה למכלול אחד, אז אתה מגיע לאותו סוג של חיים טובים שיש לנו היום במדינות דמוקרטיות חופשיות שיודעות גם להגן על עצמן, שהן תולדה של פשרות בין הדברים שהרדיקלים לא תמיד מוכנים להתפשר עליהם. כך שאני מוכן להקשיב לרדיקלים כדי לשמוע רעיונות, אבל בסופו של דבר אני רוצה ליישם את הרעיונות האלה בצורה שעושה אופטימיזציה של המכלול ולא מקסימליזציה של אחד המרכיבים שלו. יש לי כמה שאלות על הדברים שאמרת. קדימה. אז שאלה ראשונה, אתה טוען שרוב הציבור בישראל שייך למרכז. כן. למה אין ממשלה שמייצגת את זה? בגלל שהמערכת הפוליטית לא הצליחה לייצר את זה, בין היתר בגלל סיבות של אגו. אם אתה מסתכל היום, מהליכוד ועד מרץ, אין בעצם מחלוקת עמוקה, אמיתית, על שום דבר. בואו ניתן כמה דוגמאות. בנושא החברתי-כלכלי, אין בישראל כמעט סוציאליסטים, לשמחתי, אין בישראל כמעט קפיטליסטים חזיריים, לשמחתי, ויש בישראל, שוב, ישנם אנשים כאלה, אבל לא תנועה גדולה, לא תמיכה ציבורית גדולה. אבל יש ויכוח על השאלה אם מדינת הרווחה הישראלית צריכה לזוז קצת שמאלה או צריכה לזוז קצת ימינה. אין עימות, אין מפלגות שבתחום החברתי-כלכלי, אין תנועות פוליטיות גדולות שיש בהן את הניסיון להגיע לכתבים. הן נמצאות פחות או יותר במרכז. קח לך את השאלה, מיהו הידיד הגדול של מדינת ישראל שאפשר לתמוך עליו? גם אותם אנשים שהיו מאוד לא שמחים כאשר טראמפ נבחר, מבינים לא רק שארצות הברית היא בלי שום פרופורציה הידידה החשובה ביותר של ישראל, אלא שטראמפ, אני חושב שהוא זכה למחיאות כפיים בכנסת ובכיכר חטופים, גם מאנשי שמאל מובהקים. כן? ארצות הברית, וארצות הברית הזאת, כן? לא ארצות הברית של הפרוגרסיבים, ארצות הברית הזאת היא הידיד היחיד של מדינת ישראל, השותף האמיתי היחיד של מדינת ישראל. האם יש ויכוח על השאלה מי הם האויבים הגדולים של מדינת ישראל? לא. איראן והגורמים הרדיקליים וכרגע הפלסטינים. אין בישראל גורם חשוב שרוצה כרגע להקים מדינה פלסטינית. כולם חושדים בצדק בפלסטינים. שוב, יש קאט בעיתון הארץ שתפתח לך איזה פנטזיות על איך הפלסטינים הם נחמדים. הרוב הגדול של הציבור מאז האינתיפאדה השנייה יודע שהדבר איננו נכון. בנושא המשפטני, אני לא חושב שהרוב הגדול, יש כמה עשרות אלפי אנשים, שזה בערך מנדט וחצי, משהו כזה, כן? שהדבר הזה בוער בליבם, אבל בעצם זה אותם אנשים של בלפור, שהם באופן עקרוני אנטי-ביבי, ויש כאלה שהם באופן עקרוני פרו-ביבי, ואני חושב ששני הגורמים האלה הם לא ליבת החברה הישראלית. לא הצלחנו, למרות שהדבר נוסה כמה פעמים, לדעתי במידה רבה מאוד בגלל גורמים של אישיות, ליצור ממשלה שבה יהיו חברים ויכולים להיות חברים. גם נתניהו וגם לפיד וגם גולן וגם ליברמן וגם בני גנץ. אין בעצם, הם מנסים ליצור ביניהם, לדבר על איזה הבדלים. קודם כל, כולם טעו לפני 7 באוקטובר לגבי חמאס, כמעט כולם. אין כמובן, מישהו ראש ממשלה, יש לו יותר אחריות מאשר מי שאיננו ראש ממשלה.
אבל היום במדינת ישראל כל אחד חושב שהוא יכול להיות ראש ממשלה, אז אפילו בתוך האופוזיציה לא מצליחים להתלכד לתוך מערכת אחת, אנשים שצריך זכוכית מגדלת כדי להבין את ההבדלים ביניהם, וגם שם זה לא הולך ביחד, לא בגלל שיש ביניהם ויכוחים ענייניים, אלא בגלל שכל אחד רוצה להיות ראש ממשלה, וזה דבר טבעי בדמוקרטיה. והיכולת לפרגן בפוליטיקה, או להבין שבטווח הארוך יותר כדאי לך לעבוד עם אנשים וכולי, זה דבר שהיום לא אופייני בשום מקום, בשום פוליטיקה, בשום מקום בעולם. לא במקרה, המשבר הדמוקרטי בפוליטיקה הוא לא מיוחד במדינת ישראל. לך לארצות הברית, לבריטניה, לצרפת, לכל המדינות הדמוקרטיות. יש בהם קודם כל היעדר של מנהיגות. שנית, יש לך קשיים גדולים מאוד לקיים שיתופי פעולה. יש לך ממשלות שתלויות על בלימה. זו תופעה שקיימת בכל המקומות האלה. בקיצור, העובדה שאין לנו ממשלה כזאת, היא דבר שהוא במידה רבה מאוד תוצאה של סוגי האישיות של האנשים שעומדים בראש המערכת הפוליטית, ואנשים שפעילים במערכת הפוליטית. פעילים פוליטיים זה לא סוג האנשים שאתה תרצה אותם אצלך בבית לארוחת שישי בערב. זה סוג האנשים שהתפקיד שלהם זה לעשות מניפולציות בתוך המערכות, ובצורה מושחתת לקדם את המערכות הפנים מפלגתיות, בכל המפלגות, בעיקר באלה שיש בהם פריימריז. אני מאוד הייתי רוצה לראות, אבל לצערי זה לא ריאלי בבחירות הקרובות, אולי בבחירות שאחרי זה, ממשלה שתהיה בלי מפלגות חרדיות, בלי מפלגות ערביות, בלי מפלגות משיחיסטיות ובלי מפלגות פשיסטיות. זאת אומרת, לא אכפת לי שיהיה ערבי בממשלה, אם הוא מקבל את מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. לא אכפת לי אם יהיה חרדי בממשלה, אם הוא לא פרזיט שמתחמק מהשירות בצבא ולא משלם מיסים ולא עובד, כן? כך שהבעיה לפי דעתי זה לא מכחיש את העובדה שהרוב הגדול של הציבור נמצא במרכז הבמה הפוליטית, אבל זה רק אומר שלא יהיה לזה כנראה בזמן המאוד קצר, לא יהיה לזה ביטוי פוליטי בממשלה לצערי. אוקיי. אתה אומר שאתה חסיד של מפלגת מפא"י המיתולוגית. איך אתה מסביר את מה שקרה למפלגת מפא"י, כלומר לעבודה, שהיום מפלגה פרוגרסיבית, שהיום כל מה שאתה עושה בערך זה להסביר למה הם טועים? תראה, קודם כל יש שינויים במהלך דורות. המפלגה הדמוקרטית בארצות הברית תמכה בעבדות. כן? דברים משתנים במהלך השנים. יש גם דור אחר של אנשים. לצערי לא נתברכנו באנשים מסוגם של בן גוריון וטבנקין וז'בוטינסקי. אין לנו היום אנשים כאלה. אני לפחות לא מכיר מישהו בסדר הגודל הזה. גם קרה משהו רע מאוד לדמוקרטיות על ידי יתר שקיפות. שקיפות זה עקרונית דבר טוב, אבל אנחנו הבאנו את זה למצב היום שכל דיון סודי מודלף תוך 20 דקות, ולכן מטבע הדברים אף אחד לא יכול לקיים דיון אמיתי בשום נושא, משום שאנשים כבר לא מדברים לעניין, הם מדברים לפרוטוקול. וכבר לא מעניין אותם מה טוב ומה רע, אלא מה נראה טוב ומה נראה רע, מה נשמע טוב ומה נשמע רע. ושוב, לא רק בישראל, בכל מקום. אני הייתי רוצה לחזור אחורה למערכות פוליטיות שונות מאשר היום. למשל, אני בעד שיהיו עסקאות בחדרים אפופי עשן בלתי חשופים, כן? כי החשיפה יצרה מצב יותר גרוע, שהביאה לנו אנשים מסוג אלה שלא היינו נותנים להם לעשות ספונג'ה בחדר המדרגות, ופתאום אתה מוצא אותם בתור שרים בממשלה. וזה תוצאה של הקטסטרופה שנקראת פריימריז במפלגות. מי שיכול להצליח בפריימריז, ברוב של המקרים, יש חריגים, זה כל מיני אנשים שלא היית רוצה להיות בחברתם בשום צורה ואופן. חלק גדול מהם מושחתים ברמה נמוכה, שיכולים להביא ארגזי מתפקדים, שיכולים לעשות תרגילים. עכשיו, תרגילים מלוכלכים היה תמיד.
כן? זה חלק של הפוליטיקה, אין פוליטיקה אחרת. כי כדי להשיג כוח, אנשים עושים כל דבר. אבל לפחות, כדי למשוך את הציבור, צריך היה להביא אנשים שהציבור ירצה לתמוך בהם. היום, מי שמופיע בקדמת הבמה הפוליטית, זה אלה שהצליחו בשחיתותם או בשליטתם בחברות לא דמוקרטיות שלהם עצמם, כמו חרדים, ערבים, דרוזים, כל מיני אנשים שבאים בבוכתות, כן? שאין שם חשיבה פרטנית לכל אחד, אלא אנשים הולכים לפי ראש השבט שלהם, הרבי שלהם, או ראש המשפחה שלהם, המסגרות השבטיות. ולכן כל השיטות הפוליטיות יש בהן פגמים קשים. הפגמים של השנים האחרונות יותר חמורים מהפגמים של מה שהיה לנו לפני 50 שנה. אבל מה שאתה אומר, אתה אומר שזה רלוונטי לכל מדינה, אבל אתה נותן בעיות שהן ספציפיות לנו. לא, תראה מי הם. בוא נגיד ככה, אם בארצות הברית 350 מיליון אנשים יכולים להציע לציבור שלהם רק בחירה בין דונלד טראמפ וקמלה האריס, יש לנו בעיה רצינית. עכשיו, דונלד טראמפ מתגלה בכל מיני תחומים כנשיא שבאמת ישאיר את חותמו, גם החותם החיובי, יש שם גם בעיה. אבל מבחינת האישיות שלו, איזה סוגים של אנשים יכולים לעלות לרמה הזאת? תראה את מי שהיום מנהיגים חלק גדול מן המדינות. תראה את מי שמנהיג את בריטניה, את קנדה, אוסף של אנשים שבאמת, לא רק בישראל, זאת בעיה מאוד רצינית בכל העולם. אבל שם אין לך, למשל, ערבים שמגיעים להגיע ביחד. נכון. אז תראה, מדינת ישראל באמת לא יכולה להרשות לעצמה לסבול מאותם פגמים שסובלות דמוקרטיות אחרות, אבל עובדה שהיא מרשה לעצמה.